תדליק את האור. כמו יוסף הצדיק והמכבים, חבר'ה, להילחם מול אימפריה יוונית ששולטת 180 שנה, היום ברוסיה, רוסיה, כל אומות העולם מפחדים לדבר איתם. אומות העולם הכי חזקות, מפחדים לדבר איתם. בוא תבין, יוון שלטו 180 שנה בכל העולם. לא מלחמה פה מול איזה עם. כל העולם, מי יכול לבוא שזה 12 בחורים, מכבים, חשמונאים, לבוא להילחם? אבל הם אמרו, ריבונו של עולם, עת לעשות, להשם אפרו תורתך, אין אף אחד איתנו, רק אתה, מי להשם אליי? הם יצאו. הם יכלו לתרץ תירוצים, יוסף הצדיק יכל להגיד, גם אני לא יכול, קשה לי, אני אנוס, שימו לב, גם יוסף הצדיק, וגם החשמונאים המכבים, יכלו לתרץ תירוצים, אבל הם החליטו להיות מנצחים, זכרו את המשפט הזה. אתה יכול להחליט לתרץ תירוצים, אבל השם מעדיף שתחפש סיבות להצליח. תהיה מהמנצחים. היום תחליטי, אני, זהו, מנצחת. מה הבעיה? להתקדם, לעשות איזה מצווה? שבת? יאללה, שבת הקרובה, שבת. מה צריך לעשות? להתקדם במה? תן לבורא עולם קצת. אתם יודעים שיש מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל? יש מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל בגמרא במסכת שבת. בחנוכה, ביום הראשון, כמה נרות מדליקים? לפי בית שמאי, ביום הראשון, מדליקים 8 נרות. ביום השני, 7 נרות, וככה הולכים ופרטים, עד מגיעים ללילה השמיני, כמה מדליקים לפי בית שמאי? 1. בית הלל חולקים על בית שמאי, ואומרים, מה פתאום? ביום הראשון מדליקים 1. ביום השני מדליקים 2 נרות. ביום השמיני, כמה יש לנו? 8 נרות. אני לא אכנס אתכם לטעמים ההלכתיים שבגמרא במסכת שבת הגמרא מביאה, אבל אני רוצה להגיד לכם את החידוש שהחידושי ערים כותב. אומר החידושי ערים שבמחלוקת הזאת בין בית שמאי לבית הלל, יש בעצם מחלוקת מהותית איך לנהוג בעבודת השם. כבוד הרב, איך אני יכול להתחזק? בית שמאי, מה אומרים? הרי מה בית שמאי אומרים? ביום הראשון 8, עד שביום השמיני מה יש לך? 1. אתה הולך ופוחד כל הזמן. בית שמאי אומרים, תתעסק עם הרע שלך. יש לך רע בחיים, אבונות, שמירת הברית, כל מיני דברים קשים. תתעסק ברע שלך, תוריד מהרע, תוריד. כל יום תוריד קצת. בית הלל אומרים, לא, אל תתעסק עם הרע. תתעסק עם הטוב. היום תיקח מצווה, מחר זה יהיה כבר 2. 3 ימים, 4 ימים, 5 ימים, כבר 5, 6 מצוות, 7. פעם בשבוע חצאי, כבוד הרב, מה זה נותן לי? עוד שבוע, חודש, חודשיים, זה כבר יהיה פעמיים. חצי שנה, זה כבר 3. עוד שנתיים, תראי את עצמך צנועה. את תסתכלי אחורה, שנתיים, תגידי, אני לא מאמינה. יש אנשים שמדברים איתי, אומרים לי, זה חזר בתשובה. תשמע, אם הוא חזר בתשובה, כל העולם... איך? ממה זה התחיל? מנר אחד קטן, כמו בחנוכה. נר אחד קטן, כמו בחנוכה, חבר'ה. לא סתם אומר רבנו יוסף חיים, הבן איש חי עליו השלום, זכותו תגן על כולנו, אמן. שבתוך נרות חנוכה, אתם יודעים מה יש שם? את האור הגנוז. יש אור שהשם יצר בבריאת העולם, ברא בבריאת העולם, שהוא גנז אותו, כי עם האור הזה היית יכול לעשות מה שאתה רוצה בעולם. למה הוא גנז אותו? בגלל שהרשעים שלא השתמשו בו לרעה. אומרים חז"ל, איפה השם, רבותינו אומרים, איפה השם טמן את האור הגנוז? בתורה, ולפי ספרי החסידות והמקובלים, הוא טמן אותו גם בתוך נרות חנוכה. זאת אומרת, כשאתם מדליקים את נרות חנוכה בחנוכה, כ"ה כסלו, אתם יודעים מה דולק לכם בבית? האור הגנוז. שלפי המקובלים, כל הייחודים בקבלה נמצאים בתוך הנרות. לכן יש עניין להסתכל בנרות. רק מראייה הנרות יכולים להחזיר אותך בתשובה. לא עקור ממך את הרעת הפסולת. יש עניין לבקש מול הנרות בחצי שעה הראשונה. זה עיקר המצווה, רק בחצי שעה הראשונה. הרגע שהדלקת, קצת כוכבים, חצי שעה זה המצווה. אחרי חצי שעה אתה יכול לחבות. אתה יכול להשאיר בשביל לפרסם את הנה, זה טוב. אבל בחצי שעה הראשונה זה המצווה. אומר הבן ישחי, איך אני יודע שהאור הגנוז נמצא בתוך הנרות? הרי בבריאת העולם בהתחלה, ממש בהתחלה, כתוב, וירא את האור כי... איזה אור מדובר? לא בשמש. כי השמש רק ביום רביעי השם תלה אותה. אז איזה אור מדובר בהתחלה? אור הגנוז. אומר הבן ישחי, ונרמז בספר בראשית שהאור הגנוז נמצא בתוך נרות חנוכה. איך יודעים את זה? אם תיקח 100 מילה בראשית, תספור 25 מילים, 25 תיבות. 25 בגימטריה כמה זה? כף, היי. אתה תגיע למילה אור. ספרו איתי ביחד. בראשית, ברא, אלוהים, את השמיים ואת
הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור. 25 תיבות זה כף אי. בכף אי בכסלב, האור הגנוז יורד אצלך בבית. מה צריך לעשות, חבר'ה? להדליק אצלך את הנר השם נשמת אדם. לפני שאתה מדליק את הנרות, תדליקי את עצמך. תדליק לעצמך את הנר. ואל תזלזל אפילו בדברים קטנים שאתה עושה, כי מנר אחד, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. לא נזלזל בנר אחד קטן, כי הנר הזה יוצא ממנו נס גדול. חנוכה. חנוכה זה חג שהוא מעל התנר.